חברים וקולגות יקרים, אנו נמצאים בתוך פנינה יפהפייה, שקטה ונעימה, שנקראת שיכון צמרת. זהו אזור מדהים, ירוק ושקט, אבל יחד עם זאת, האזור נמצא נגיש מאוד לכל מרכזי הבילוי בתל אביב. השכונה כוללת את שדרות הציונות המפורסם, שמכיל ברובו וילות מפוארות, ואת רחוב אהבת ציון העוטף אותה סביב, וגם הוא כולל בתים צמודי קרקע. אנו נמצאים בגינת הכהנים המפורסמת והיפה. אני אישית קוראת לאזור זה הבברלי הילס של תל אביב. משמאלנו נמצא בית הכנסת המפואר של השכונה, שבו מתפללים כל הסלב, ואם נפנה לאחור, נראה בהמשך את בנייני אקירוב המפוארים, שגם שם משתרעים גנים יפהפיים ומטופחים מאוד. כיף לעשות ג'וגינג בבוקר פה. הבית המוצע למכירה, גם הוא נמצא בסמטת אהבת ציון. על צלע של מגרש גבוה במיוחד, יש מעלית כמובן וגם חנייה בטאבו. הדירה המדוברת שייכת למשפחה מפורסמת מאוד. שטח הדירה הוא 200 מטר רבוע בקומה 3 ועוד 200 מטר רבוע גג עם זכויות בנייה על הגג. מהכניסה מימין משתרע סלון ענק עם שלושה כיווני אוויר, עטוף בירוק ומשקיף לגינת הכהנים. בהמשך חדר אוכל ענק פלוס מחסן, כאשר יצירת אומנות יפהפייה מפרידה ביניהם. מטבח גדול ומאובזר פלוס מרפסת. מהפרוזדור נגיע למאסטר בדרום גדול עם אמבטיה ושירותים וחדר ארונות. מכאן נצא למרפסת שמש, ממנה נעלה לגג ענק המשתרע על שטח עצום של 200 מטר רבוע, וביום טוב ניתן לראות ממנו את הים בגלל הגובה המיוחד שאנו נמצאים בו. אוקיי, אחרי שהתרשמתם, אני אשמח מאוד לשיתופי פעולה. עמלת הקונה היא במאת האחוזים שלכם. אתם כבר מכירים אותי. אתי וודה, רימקס פלייס.